שאת עושה כל החיים רק עם זה. את לא נוגעת בלי זה, אוקיי? פה יש לנו את המסמרים, ופה יש לנו את הכיפה הזאת. את לא נוגעת בכיפה הזאת. כל פרי וכל ירק שאת נועצת, את לא נוגעת בזה, זה באופן אוטומט עולה, אוקיי? הסכין הזו, יש לה ציור, אחד עיגול עבה, בואי תתקלבי תראי, עיגול עבה, יותר דק, יותר דק, יותר דק ויותר דק, זה 4 רבעים. ה50 נועל את הסכין. זה חץ מול החץ, ככה מלבישים את הסכינים. כאן אני מתחיל משהו קשה, אבל היד שלך צריכה לעבוד כאן. כמו מגייס. פה אני מתחיל, מגיע עד למטה, הלוך חזור, הלוך וחזור. נועץ את זה כאן, תחזיקי מזה וזה, תתעלמי ממנו. מלמעלה עד למטה בבת אחד, הלוך וחזור. רוצי עם זה, למה כולם רעבים. תעצרי רגע. את עשית כאן, את זה כולם אותו גודל, כולם אותו עובי. עכשיו שימי את האצבע פה, קליק קדימה, את עברת לשלב עדין יותר. תלכי עוד פעם צמוד, הלוך וחזור. תעצרי רגע, את עשית עכשיו את העובי הזה, פסטרמות, כל דבר, טפו צ'יפס, יש לך את זה כאן. עכשיו תניצי את הכרוב, את נועצת אותו מהשורש, אוקיי? תחזיקי פה, ותלכי איתו לפי הכיוון שלו. לא, אל תחזיקי ככה, להחזיק ככה, 45 מעלות. תעצרי רגע, עשית גם שיער אחרי תספורת ופן. עכשיו, סגרי אותו עד הסוף. לאן הגעת לסוף, נכון? תעבירי את האצבע, סגור ונעול, את תפחדי על הידיים. עכשיו, לא חשוב, את תשטיפי את הידיים. כאן, בלחיצה, את חוזרת חזרה, הגענו חץ מול החץ, אני כמו שהכנסתי אותו חץ מול החץ, אני מרים אותו. מה מצויר לי פה בסכינים הגדולות? פעם אחת מקלות ופעם אחת קוביות, אוקיי? שמתי את זה כאן. אני בשלב של המקלות זה צ'יפס, סלט, קוביות באותה הסכין, אוקיי? תחזיקי את זה, ועכשיו את תעשי לנו צ'יפס, אוקיי? מה החוכמה של הסט? שאת קובעת את סוג החיתוך. נגיד והעמדת את זה, יהיה לך צ'יפס קצר. ברגע שאת נועצת את זה שוכב, אז יהיה לך צ'יפס ארוך, נכון? את מתחילה שוב פעם צמודה למכשיר, מלמעלה, בבד אחד למטה, עולה, יורדת עד הסוף. תחזיקי את זה, עם האצבעות בפנים, ככה. שלא ייפול על השי. תעשי מלמעלה עד למטה. עשית כאן צ'יפס. אוקיי? עכשיו תני לו קליק אחד בפנים. תני לו, את כבר בפנים. עברת לשלב של הקוביות. זאת אומרת, גם פה עדין יותר. אם תקחי את זה, תלכי איתו עוד פעם ישר, סלק, לפת, גזר, סנון, כל דבר שאת רוצה, אבל הפעם זה 4.5 מילימטר. זה עדין יותר, יש לך כאן את ההובעים האלה שהם עדינים יותר. מה זה, קוביות? לא. קוביות? שערות. עכשיו אנחנו רוצים לעשות קוביות. את מחלקת את המלפפון לשתיים, אוקיי? זה אנחנו לא מורידים, כי זה בסוף אנחנו זורקים, אוקיי? אז אני נועץ את שתי החצאים עומדים בתוך המגן. תסתכלי. אם אני הולך רק ישר, אז יהיה לנו את הסלט הזה, שרואים בפלאפל. אם אני אעשה אורך, חוזר למעלה. רוחב, יורד למטה. שתי בערב, תעשי את זה. אורך, רוחב. יפה. לא, זה, עשית, ירדת קודם ככה. עכשיו תגדי רוחב. אורך, רוחב, אורך, רוחב, אורך, רוחב. תסתכלי מה עשית כאן. עשית כאן את הקוביות האלה. גם עגבניה עכשיו? הכל חוץ מכביסה. עכשיו, תסתכלי. שתי אלה נשארו בסוף. אין לי מגע, אמרנו בזה לא נוגעים. אבל תמיד שנשאר חלק, אני זקוק לפקק הזה. עכשיו זה הופך להיות כמו מזרק. אני לוחץ, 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 לוחץ. אנחנו מנצלים כל דבר עד הסוף. אוקיי? זה אמרתי לך קודם לא לזרוק, כי זה מה שאנחנו נזרוק בסוף. אוקיי? אז יש לך פה את הסלט. אתה שאלת על העגבניה. אז אנחנו ניקח גם את העגבניה, ואין לי עגבניות טובות, רכות. איך אנחנו מייצרים את הקוביות? פעם ראשונה יהיה לנו ארוכים, אוקיי? הסכין עשה לי פה חתכים לעומק.
על מנת לקבל קוביות אני הולך הפוך מהחתך. אז אני אעשה אורך, רוחב, אורך, רוחב. כמו שעשיתי עם המלפפון, מנצל את הפרי ואת הירק עד הסוף, ויש לנו כאן את הסלט קוביות גם כן. אוקיי? תראה לו סלט גדול. עכשיו, אם אני חוזר חזרה, ואנחנו לא רוצים את הסלט הזה, כיוון שאת קובעת את סוג החיתוך, אז את תניצי כל פרי וכל ירק שתרצי. על מנת לקבל קוביות, הוא בשלב הראשון של הצ'יפס, הוא יודע לעשות רק ארוכים. אבל אם את רוצה להתעזר מבחינת קוביות גדולות יותר, את עושה לו חתך אחד. חתך אחד, הפוך מהחתך, תלכי רק ישר, ואז את תקבעי את סוג החיתוך לפי צורך הבישול, את עושה גם קוביות גדולות יותר. אוקיי? עד עכשיו עבדנו עם הסכין החלקה, היה בה 4 רבעים של פרוסות. אוקיי? זה פרוסות, היא יודעת לעשות רק פרוסות, כי זה פה יש לי את הפרוספקט. זה אני מנתק, ופה מצויה לי, תגידי להם את בשיעור עכשיו. זה ככה, פרוסות, ופה קוביות. אז זה מראה לי מה הוא יודע לעשות, אוקיי? עכשיו יש לנו כאן גם את הסכין הקטנה. אותו הציור יש, פעם מקלות, פעם קוביות. זאת אומרת שזה מה שעשה בגדול, זה יעשה לנו הכל בקטן. קוביות קטנות יותר וגם עוד יותר קטן, בטח. זה אנחנו שמים, זה הסכין הקטנה, זה 3.5. אם אני מעמיד את הירק, יהיה לנו קצרים. אם אני משכיב את הירק, כי אני מתכוון לארוכים. ואז מלמעלה למטה. הולך וחוזר, הלוך וחזור, מנצל את הפרי ואת הירק עד הסוף, ופה אנחנו נקבל את המקלות ג'וליאנים להקפצה לכל דבר. אוקיי? מה שעשינו כאן עם זה, אתה תראה עכשיו סלק אדום, שזה המוות של המיקסרים, חי. אתה תלך איתו רק ישר, כי אתה מתכוון לעובי הזה. אז יש לך את זה כמו העובי של הגזר גפורים. אתה קליק קדימה, אתה עובר למידה יותר קטנה. אם ניקח לנו כאן את הסלק, אם תלך רק ישר, אז יש לך את זה עדין יותר, יש לנו כאן הכל בצורת שיער. כן. אוקיי? אני רוצה קוביות, אבל קטנות יותר. אורך, רוחב, אורך, רוחב, אורך, רוחב, ופה אנחנו נקווה גם את הקוביות הקטנטנות. וואו, זה קטן. בצל אפשר לעשות אצלכם? בצל לקציצות, לקבב, לכל דבר. קצוץ, דה. אורך, רוחב, אורך, רוחב. זה לא כל הפומפיות שעושות רסק. זה קוביה אחד, כולם אותו גודל, כולם אותו עובי. את עושה לך כאן את הקוביות הקטנטנות. מה שעשינו עד עכשיו, זה היה בסט הזה. אני אגיד לך כאן את הקוביות הקטנטנות. אם תרצי את הקוביות בגודל הזה, או בגודל הזה, אז את חוזרת לבצל. קודם כל את רוצה אותו לטיגון. אז את תלכי איתו רק ישר, אז יש לך את זה גס. אני מתקדם עם זה שלב אחד. אני אעשה אורך, רוחב, אורך, רוחב, כי אני רוצה את הקוביות 4.5 מילימטר. אני לוקח את החלק הזה של הפרוסות, אוקיי? גם שום זה עושה? חצי לא הבאת עודד, נכון? יש. לא, חצי אנחנו נראה. בסדר, אז לא נראה לכם חצילים. זה עכשיו, אתה מתקדם, ואתה רוצה לעשות טבעות בצל, אז יש לך גם את העובי הזה. אם אני מתקדם עוד שלב, את רוצה את הטבעות בצל עדין יותר, אני מנצל הכל עד הקליפה, עד השורש. איך אתה יודע מתי לעצור? הוא מפסיק לבד לחתוך. ברגע שאתה לוחץ הוא כמו מזרק, מגיע לסוף, זה גם הסוף. לשטוף אותו, זה לא מוצר שמתחילים לשפשף עם מברשות וכל הדברים האלה. אפשר פה, נכון? תסתכל, פשוט לחץ ברז מים, וזה כל היום אני עבדתי איתו ובדלי מים אני שוטף. כאן הכל נקי, הכל חדש. סיימת את העבודה. יש לנו כאן את החלק השישי. מה זה עושה? זה יש לו כאן מסילה 1, 2, 3 מסילות. זה סגירה של הסכין. מסילה 1, סכין 1. זה לא חוטף, זה בשביל... המסילה השנייה, הסכין השנייה. פה יש לנו את המגרעת, שזה מדובר על המגן. אוקיי? פה יש לנו את השגן, ופה יש לנו מגרעת. שם אחד בתוך השני, תן לו לחץ קליק,
כל זה יחידה. זה הכל יחידה אחת, ביטחון מלא לידיים, אין מה לפחד על הידיים.